רבנו עובדיה עליו השלום, מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, ספרייה מהלכת היה, היה צועק על הפאות, היה אומר, יש נשים באות אליי בוכות, מה בוכות? הם רוצים לשים כיסוי ראש, איזה יפה זה, רוצים להיות צנועות, אבל הבעלים שלהם לא מסכימים להם לשים את הכיסוי ראש. למה? הם רוצים לשים פאה. בן עובדיה צועק, אני פחדתי, רבן עובדיה זה הרב הכי מקל בעולם, תראו בחזון עובדיה יביע עומר, כל האלמנות, כל האלמנות, כל אלו שהוא התיר אותם ביום הכיפורים, מלחמת יום הכיפורים, כל העגונות, כוח דהתר העדיף, כל המסירות נפש שלו לבוא ומה לעשות, להתיר ולהתיר ולהתיר, שעג וצעג, הוא אומר, זה אברך, זה בן תורה, זה רשע, זה כמו דואג האדומי, התורה שלו מן השפה ולחוץ. רבנו, מה? רבנו, אתה כולך 98% פסקי הלכה, רק מקל, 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 פתאום בא דבר אחד, דואג האדומי מן השפה ולחוץ, כל התורה שלו סטרה אחרה הולכת. איך? זה רבותיי, האמת, כוח האמת. אדם שמחפש את האמת צריך למסור נפש להקדוש ברוך הוא. הנכדה של בבא סאלי, אז באותה תקופה אמרו לבבא סאלי, שהוא שמע, שמעו שהוא אמר, מי שהולכת עם פאה, מוכן לה מקום בגיהנום. ומה ידליק את האש בגיהנום, בבא סאלי אמר? זה הפאה שלה. רבותיי, זה לא פאה כמו פה, זה שם הפאה לא נגמרת. יש לה חומר בהרה לא נגמרת, יש להם שם כל מיני סגולות כמו פה עם הנפט הזה. אמרו לו, כבוד הרב, אבל הנכדה שלך גם שמה פאה. הוא אומר, גם היא תלך לגיהנום. זה הצדיקים של אמת. זה רבותיי האמת, זה התורה, זה האמת. אסור לנו רבותיי לזוז מהתורה הזאת.